חברים. שלום עליך אחי. ארץ וימים בכל צבע מרום, גבוהים ורמים ומשפחים, או משפחים, משפחים משבחים, הם משבחים, משבחים, הם משבחים, או משבחים, או משבחים, משבחים, או משבחים, בצליל שעוד לא נברא, באדם שעוד לא הספיק למות, משבחים, משבחים, או משבחים, או משבחים, שהגעת אריה ותנועה תנועת הנחש ותעופת הציפור ותנודת הרטט באוויר, הם משבחים, או משבחים, משבחים, או משבחים, והפריק שנפל מהענף ועדיין לא הגיע לאדמה, והתולעת שאכלה ואכלה ואכלה, הם משבחים, או הם משבחים, או משבחים, משבחים, או משבחים. משבחים, משבחים, או משבחים, או משבחים, ודיבור אחד של אמת ואחד שגילה שהוא לא מת, באמת שמעוררת אמת ונבואה שמעוררת נבואה, הם משבחים, או משבחים, שלום עליכם, הם משבחים, משבחים,
וחיוך מעומק הלבבות, בלב שהסכים להישבר, ושבירה שהסכימה להתאחות. הם משבחים, משבחים ואומרים, הם משבחים, או, משבחים. שלום עליכם. איי, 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 איי. הם משבחים, משבחים, הם משבחים. הם משבחים. משבחים. משבחים, או, משבחים, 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 או, משבחים. לילה כיום מאיר, גם המקום שבו סתום יציר, משבחים, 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 או, משבחים, משבחים. משבחים, משבחים. ערב טוב חברים וחברות, ניסיון מוזר. ערב טוב.
זכות גדולה. ניפגש ככה בשני בערב, עין כרם הקדושה. כן, בלוויין, שלום עלייך, איזה זכות. אנחנו מנסים לשדר את זה כרגע ללוויין. לא יודע של מי, אבל שלום עליכם. אם יש לוויין שקולט אותנו, תפיל את הווישרים, שנדע. אז גם זכות גדולה, כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה, שלום עליכם. וגם אני אתקרב למיקרופון, בטח לא שומעים אותי מאחורה. עכשיו שומעים יותר טוב, נכון? או, כן? גם מקודם שמעו טוב, אתה אומר. לא שומעים אפילו את השאלה. מה? הנה, עכשיו זה נראה לי בסדר. שלום עליכם. ובעצם גם זכות גדולה ככה בעין כרם, אנחנו עוד לא יודעים איפה נהיה שבוע הבא, אז צריך להתעדכן. יכול להיות שהשיעור יהיה בכל מקום בעולם. כנראה שכן. כן, כנראה שלא פה. כנראה שלא. אולי נבוא למאיר. איזה נשמה. כן, אז זה כנראה יהיה באזור, ואנחנו עוד לא יודעים, זאת אומרת, זה יהיה באזור, רק לא יודעים איפה בדיוק המיקום. שלום עליכם. פלא גדול. נקדיש את הלימוד לכל אחד ואחת ממי שנמצא פה, מי שנמצאת פה. פלא גדול. כל אחד ואחת מכם, גם כל אחד ואחת ממי שלא נמצא פה, גם נקדיש לו את הלימוד. שלום עליכם. שלום עליכם. איזה זכות. איזה זכות. וככה, במפגש הקודם בנחלאות, אז עשינו איזה, ככה, נשימה או שתיים לפני הלימוד. זה דבר נחמד. מאיר, האמת הוא... ממש טוב לזה, אני נשום. איזה נשמה. אז אנחנו מוזמנים ככה פשוט לנשום. רגע אחד ממש לתת לה... לכלי המדהים שהבורא נטע בתוכנו, פשוט לקבל רפואה מכל רחבי המרחב שנמצא סביבנו, להכניס אותו דרך השני נחיריים, למלא את הריאות עד קרקעית הריאה, לאט לאט להוציא את האוויר. איזה ריפוי נגיש הבורא שם בתוכנו. אין ניקוטין שישתווה לזה. כל חומר אחר. נקדיש גם את הלימוד לרפואה של יצחק בן איריס, רפואה שלמה. לעילוי נשמת יונתן הדוק בן פנינה. אז מה שרציתי בעצם לרפואת תומר בן אריה.
בן אליזה. אפרים בן חתום. יהודה בן חנה. ספדר מבת הדסה. שכחתי את השם שלה. אמתלאי בת קרנבו. תודה. פלא גדול. אז בעצם אנחנו גם בערב טו בשבט. וטו בשבט הוא גם נקרא חג האילנות. גם ראש השנה לאילנות. לפירות האילן, יותר נכון. ראש השנה לפירות האילן. שלום עליכם. שלום עליכם. יש פה עוד מקום מקדימה, מי שרוצה לשבת. ובעצם מה שרציתי לגעת היום, אנחנו הרבה פעמים בט"ו בשבט עושים נטיות, אף על פי שבעצם מבחינת האיכות של הזמן הוא דווקא זמן של פירות האילן ולא של הנטיעה. אין בעצם עניין מסוים דווקא לטוע עצים בט"ו בשבט, אלא דווקא ליהנות מהפירות. בט"ו באב, לעומת זאת, יש כאלה שנוהגים לטוע את האילנות. יש בזה עניינים. אבל יש קשר באמת, שהוא גם קשר ישיר בין הצורך שלי, כשאומרים לי שזה בעצם חג של פירות האילן, ומיד אני רוצה לטוע את האיחור או את העץ, יש בזה קשר, כי בעצם יש קשר בלתי נפרד בין הפרי לבין הנטיעה, לבין ההשרשה. בעצם רציתי לגעת הערב בנקודה הזאת שנקראת להשריש את עצמנו בצורה נכונה. זה מסע מאוד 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 נפלא, להשריש את עצמי נכון במציאות, בהוויה, בחיים שלי. מסע של חיים. בעצם זה מסע של חיים, וזה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט הוא מגלה לי קצת מהתוצאה של ההשרשה שלי. ההשרשה, איזה מילה זאתי. נשמע ברוסית. ובעצם יש בתוך העבודה הזאת של להשריש את הנשמה שלי בתוך החיים, זה מסע. הנשמה היא עוברת מסע שהיא לאט לאט יורדת מהעולמות העליונים, עד שהיא נולדת בגוף, ובעצם גם תינוק שהוא נולד, אז הוא עדיין לא מושרש במציאות. גם ילד שהוא נמצא הוא עדיין לא מושרש. יש לנו תקופות ארוכות בחיים של חלימה. רואים על ילדים שהם עדיין לא לגמרי, הנשמה עוד לא לגמרי מושרשת בתוך הגוף. עדיין יש מקומות שהם בעצם לא לגמרי בנוכחות. למעשה לוקחים כמה וכמה שנים, 20, 30, 40, 50 שנה להשתרש. עד שבן אדם לומד איך להשתרש, אז הוא ממשיך הלאה להשתרש בעולם אחר. למעשה. ממש ככה. ובעצם יש ממש אומנות איך אני מצליח להשריש את הנשמה שלי לתוך הגוף, לגלות את האישיות שלי, הקדושה, את המבנה שלי, לגלות את החסרונות שלי, זה גם חלק מההשרשה. לגלות את האנשים שאיתם אני רוצה לעבור את המסע הזה, זה חלק מההשרשה, לגלות את המקומות עבודה שלי שאני יכול להשתרש בהם. וגם יש צורך מאוד מאוד עמוק, פשוט בלהשתרש, לטעת שורשים. הצורך הזה לטעת שורשים הוא אחד מהצרכים המסוכנים שנמצאים בתוכי.
ובעצם אנחנו רגילים בעצם לקבל את, את הידע הזה שכמה שיותר להשתרש יותר טוב. זאת אומרת, תמצא עבודה מסודרת, תלמד לימודים מסודרים. אם אתה יכול לקנות בית, תקנה בית. אם יש מצב שתתחתן, לך על זה. תשתרש לך. ובעצם ההשתרשות היא גם יכולה להיות סכנת נפשות. כשאני בעצם משתרש לשם ההשתרשות, אז החוש, הביקורת העמוקה שנמצאת בתוכי, חוש הבירור העמוק שנמצא בתוכי, הוא נהיה לאט לאט מתנוון לו, ואין בתוכי את היכולת להצליח בעצם לזהות אם האדמה הזאת שבה אני משתרש, אם היא בכלל מתאימה לנטיעה הזאת שאני רוצה לנטוע. אחד מהפירושים הנפלאים לפירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל, זה בעצם חיבור של אילן ואדמה. זה נקרא פירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל. הפרי הוא התוצאה של השתרשות נכונה. איזה פלא גדול זה השתרשות נכונה. כשיש לי השתרשות נכונה, אז זה מביא פירות מתוקים. וזה מביא בעצם פירות מבורכים, כי בעצם אני השתרשתי באופן שבחרתי. שמתי לי בעצם את הדברים הנכונים לעבוד איתם כדי להשתרש בתוך האדמה. כשאני לא קשוב בעצם למיזוג הזה בין העץ לבין האדמה, אז אני מנסה בעצם להעלים עיניים. אני מוצא את עצמי בעצם מחליק, מנסה להחליק דברים, אני מזהה כל מיני דברים שמאוד מאוד מאוד נותנים לי נקודות עזרה על האדמה הזאת שבה אני מנסה להשתרש, אבל אני אומר כל מיני ביטויים של פירות, כמו התפוזים מסתדרים בעגלה, העגלה תסתדר כשהגיע העגלון, והעגלון הסתדר תוך כדי נסיעה, אחרי שהוא התפקח מהמשקה שהוא שתה. כן, אוי ובוי. אני בעצם מקבל כל הזמן בדו שיח שלי מול החיים, אני מקבל שם דיאלוג בין אדמה לבין אילן. הדיאלוג בין אדמה לבין אילן הוא דיאלוג של ריפוי. בעצם האדמה היא משתוקקת לאיחורים שקשורים אליה. היא יכולה לקחת את האור הזה שנקרא אילן ולהפרות אותו, להרבות אותו, להגדיל אותו, אם זאת באמת האדמה שלו. אבל אם זאת לא האדמה שלו, שלום עליכם, אז זה בעצם מביא לי, יש פה עוד מקום אם אתם רוצים, קצת מקום מאיים, אבל מקום טוב. בעצם החיבור הזה בין העץ לבין האדמה הוא החיבור שיש לי ביני לבין העבודה, מקום עבודה שאני עובד, ביני לבין החברים שלי, ביני לבין הבן זוג שלי, הבת זוג שלי. ביני לבין הלימוד תורה שלי, ביני לבין המטפל שלי, המורה שלי, הרב שלי. יש שם בעצם אדמה שיכולה לקלוט, תרתי משמע, את האילן הזה או לא לקלוט אותו. כשבעצם האדמה קולטת, אז כשהאדמה קולטת, אז קורה משהו מופלא. נברא דבר חדש בעולם. פלא גדול. וכשהאדמה לא קולטת, אז אני בעצם מרגיש שאין הפריה לאישיות שלי. האישיות של כל אחד ואחת מאיתנו היא זקוקה למרחב.
ובעצם כשאין את המרחב הזה ואני משתרש בכל זאת, אז אני בעצם מוצא את עצמי, מתקבע בתוך כל מיני מקומות, הדירה שאני סוחר, החברים שאני מסתובב איתם. כל המקומות האלה הם בעצם מקומות שאני באופן הכי טבעי שלי, פשוט מתחיל, איכשהו אני קולט שהאצבעות של הרגליים שלי מתחילות להוציא שורשים, ואופס, השתרשתי לי בפנים. אני מקבל איזו הצעה של משהו אחר, אני מזהה דברים שהם אומרים לי בעצם בכל מיני צורות צריך להמשיך הלאה, אבל אני מתנגד לזה בכל תוקף, כי כבר זהו, השתרשתי, אין מצב ללכת. אני בעצם פה. וכיוון שאני פה מושרש, אז עכשיו, עכשיו, כל מה שאני אעשה זה בעצם אני אמצא סיבות למה הכל בסדר. פלא גדול. אני בעצם כבר השתרשתי, ועכשיו לך תזיז את כל הדבר הזה, את כל האדמה הזאת. חז"ל אומרים ששבועיים לוקח לעץ להשתרש. כנראה שגם לבן אדם לוקח שבועיים להקות שורשים. שבועיים של חיבור במקום מסוים ואני כבר שם. אומרים גם ש-30 יום נוספים זה כאילו כבר היית שם שנה. לכן אנשים נוטים עצים בט"ו באב שבועיים לפני א' באלול ועוד חודש אלול, זה נחשב שהעץ כבר שם השנה. פלא גדול. אני נמצא במקום מסוים חודש, חודש וחצי, ואני כבר חווה את עצמי כאילו אני כבר שנים שם, אני כבר מזדקן. אני כבר בחוויית זקנה. מישהו יגיע יום אחרי זה, אני אגיד לו, שמע, אתה לא יודע איך היה פה לפני שבאת. אתה עוד לא מושרש. המושרשות הזאת היא יכולה להיות דבר מדהים, אבל היא גם יכולה להיות הדבר הכי גרוע שאני יכול לעשות לעצמי. ההתמכרות שלי להשתרשות היא חרדה. יש לי שם חרדה עמוקה שמפחדת לא להיות מחובר באופן ודאי, באופן יודע, באופן מקובע. ההשתרשות הזאת היא נותנת לי יציבות. כשהמדד שלי בראש הלא מודע, הוא אומר, אני מחפש יציבות, יציבות, יציבות. יעקב, תן לי יציבות. אוקיי, מה אני עושה עם זה? אני הולך, מחפש יציבות, אני מחפש מקום עבודה, אני אומר להם, יש לכם דלקן? אומרים לי, כן, אוקיי, אז אני מתאים לי. שמע טוב. זה כולל פנסיון מלא? כן, יופי, זה מתאים לי. רגע, אתה לא רוצה לדעת, אבל מה עושים בעבודה? התפוזים יסתדרו בתוך העגלה. אני מגלה שאני מוותר על הדברים היקרים לי ביותר, אני מוותר בעצם על האישיות שלי. אבל העיקר, תנו לי יציבות, תן לי יציבות. אני יכול לגלות בעצם שהצורך העמוק ביציבות הוא בעצם גורם לי להשתרשות לא בריאה, לא קשובה בין אילן לבין אדמה. נכון, יפה מאוד, יפה מאוד, נכון, שהם היו יודעים לאיזה אדמה מתאימה, לאיזה איחור, לאיזה נטייה, נכון, וזו חוכמה עמוקה, כי בעצם החוכמה הזאת היא מגלה לי, שכשאני מחפש קודם כל, כשמה שיושב לי בראש בעצם זה עולם היציבות, כמה שזה קשה להגיד כזה דבר, כי יציבות זה דבר נפלא, אבל כשזה בעצם המרכז של החיים שלי, כשזה בעצם מה שיושב לי בראש מעייניי, אז ההשרשה שלי תהיה השרשה לא בריאה. היא בעצם תגלה לי דברים. אני אמצא את עצמי בעצם משלם על ההשרשה הזאת במחיר השמחה. לאט לאט הלב שלי נהיה פחות ופחות שמח. היציבות כבר לא מזינה אותי, היא בעצם מזינה אותי כשהייתי מפוחד, כשהייתי בלי אדמה, כשהייתי בלי ידיעה. ועכשיו שקיבלתי את האדמה הזאת, את הידיעה הזאת, אז זה כבר לא מספיק כדי להחיות אותי. שלום עליכם. איזה כיף לראות אותך, אחי. אני בעצם מגלה שהיציבות הזאת היא
היא מביאה את העצבות. ציבות מביאה את העצבות. כן, לא קל. מילים דומות. יציבות זה לא דבר שלילי. אבל כשאני שם את זה בתור המרכז של החיפוש שלי, החושים שלי נהיים קהים לגלות את הנקודה שתנחה אותי. המצפן שלי נהיה לאט לאט מטושטש. ובעצם הלמידה, הנשמה יודעת איך להשתרש. היא יודעת איך להשתרש, אבל אני צריך בעצם להחזיר אותה למקום של הביטחון העמוק, שהיא לא חייבת למצוא כרגע ידיעה מוחלטת של אדמה. בעצם אני לאט לאט לומד גם לתפקד במקום שהוא לא מושרש. אני לומד לזהות שיש יש תחנות בחיים שאני לא רוצה להשריש את עצמי שם. אני צריך להיות שם עכשיו בתחנה הזאת, יכול להיות שאני צריך להיות שם בתחנה הזאת אפילו כמה זמן, יכול להיות אפילו הרבה זמן, אבל אני לא מתכוון להשריש את עצמי. זה פלא גדול. אני מתכוון להיות פה, וברגע שאני צריך להמשיך, אני פשוט הולך להמשיך הלאה. בלי מה שקוראים attachment. אופה. אחד מהסימנים של בעלי החיים הטהורים, זה שיש להם פרסה. פרסה. אחד מהטעמים לדבר הזה של הפרסה, זה שבעצם אין להם ציפורניים, אין להם attachment. פלא גדול. אין התקשרות בעצם של התאפסות בתוך הדבר, כי ההתאפסות היא שורש החרדה. אני יכול לגלות את זה בכל מיני מקומות. אני יכול להיכנס לבית סחור ולהיות בחרדה מה אני אעשה כשיוציא אותי משם. אני יכול להסתובב עם חברים מסוימים ולהגיד, וואי, אני כאילו לא יודע כמה זמן אנחנו נהיה חברים טובים עכשיו. אז בוא נקבע את זה באיזו צורה מוזרה שיכולה להשריש את הקשר הזה. אני יכול לגלות את זה גם במערכת יחסים של זוגיות, כשאני יודע בפנים שזאת לא זוגיות שאני אמור להיות שם בהשרשה, אלא כגילוי מסוים שהייתי אמור לגלות. כשאני מגלה את המידע הזה ואני נלחם בעצמי, אני בעצם מגלה שהרצון שלי להשתרש הוא יכול להיות רצון נורא, נורא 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 גדול, נורא עמוק, והוא באמת רצון עמוק, אבל אני צריך לברר אותו מתוך החרדה שלי. כל עדיין לא מברר אותו מתוך החרדה, אז אני קצת משוחד. מה? זה קיבעון בתוך המערכת. זאת אומרת, אני אומר, וואו, אני רוצה את החברים האלה לתמיד איתי, עכשיו, כל הזמן. זה גם לא דבר רע, השרשה, אבל זה יכול להיות דבר רע. רק אם אפשר לא לשבת על הספסל הזה, פשוט יש לו תפקיד, תודה. שינה את הייעוד שלו. בסדר, תודה, אחי. אבל יש פה מלא מלא מקום לעומת זאת. בדיוק. כשהצורך שלי זה להשריש את עצמי בכל מקרה. אני אומר, זהו. אני החלטתי שאני עכשיו הופך להיות המבוגר האחראי פה בסיפור הזה, ואני הולך להשריש את עצמי, יהיה איך שיהיה. אז קרוב לוודאי שמה שאני עושה עכשיו זה בעצם פעולה שהיא הולכת להיות לא קשובה. אם אין לי שם בעצם את עדינות הנפש ואת ההקשבה העמוקה, שהאם זה בעצם יש פה משהו מתאים, כדאי להתקרב לפה. שלום עליכם. יש פה הרבה במקום בפנים. במה? לגמרי.
נכון. אני יכול גם, אתה צודק, אני יכול גם להשריש את עצמי בעבר שלי, לחלוטין. אני יכול לחלוטין להשריש את עצמי בעבר שלי. היה לי איזה מקרה בשנת 1967, 82, 54, 23, לא משנה, מקרה מוצלח, והיה לי שם איזה משהו מיוחד שקרה איתי, ומאז אני בעצם בחוויה שלא קוראתי דברים מיוחדים. אז אני מתחיל להשתרש באותה נקודה, ולהתעמק בה, ולהתעמק בה, ולהתעמק בה, וזה הקשר שאני מכיר ביני לבין החיים. זה גם הגיע מתוך הפחד העמוק, אולי לא יצא הדבר הזה. אני מגלה שכשהייתי בן, לא יודע, 14, אז פתאום מצאתי שם שהייתי עם המון אור יצא דרכי, ואז פתאום האור הזה קבע לו בגיל 15, 14 וחצי, ואני אומר, פשש, בוא נעל, היו ימים, גיל 14, השתבח שמו. אלה היו ימים, כולם אהבו אותי, הייתי ממש בן אדם מחובר. בעצם ההשתרשות יכולה לגרום לי להישאר, להביא פירות שהם לא מתוקים. השתרשות כשהיא לא מגיעה מתוך הנקודה הנכונה. ויש לנו תפילה עמוקה להשתרש נכון. אז מה זה להשתרש נכון? איך אני מצליח להשתרש נכון? אז, מה? כן. כן. שאלה טובה. שאני אחזור על השאלה שלך בשביל המיקרופון, הקהל והלוויין. עד שהלוויין לרד, אז את שואלת בעצם איך, שלפעמים אני כן צריך להיות באיזה קצת עכשיו, בכאן ועכשיו, אבל עדיין זאת לא השתרשות, כי השתרשות זה בעצם משהו שאני אומר, זה משהו שאני ארץ אחוזתי, מקום שאני אחוז בו. להיות אחוז במשהו זה דבר מדהים. כשבן אדם מתחתן למשל, זה השתרשות ממש. כשבן אדם קונה בית, הוא משתרש. כשבן אדם בעצם בתודעה, כשאני בתודעה שלי בעצם מחליט להיות כאן עכשיו בעומק גדול, שאני אומר, זהו, אני לא זז מכאן. אני נטוע פה כמו עץ הלבנון, כמו עצי הלבנון. אז זה אומר שאני משתרש במקום. אבל כשאני משתרש במקום שהוא זמני, שהוא בעצם מקום ביניים, ואני בעצם החלטתי להשתרש שם בגלל שאני ממש כבר צמא להשתרשות, אז אני מבין שאני פה נלחם במשהו שהוא בהוויה. יש פסוק נפלא, כי שמש הוא מגן, השם אלוקים, חן וכבוד ייתן השם. כי שמש הוא מגן, השם אלוקים, חן וכבוד ייתן. בזוהר הוא מדבר על הפסוק הזה מתוך נקודה שיש גילוי שנקרא השם, הוויה, ויש גילוי שנקרא אלוקים. הגילוי שנקרא הוויה הוא נקרא שמש. הגילוי שנקרא אלוקים הוא נקרא מגן. שתי כוחות נפלאים. שמש זה בעצם אומר שבכל אחד ואחת מאיתנו יש כדור אש מטורף שנקרא שמש. כשהכדור אש הזה נפתח, אתה מתאהב, אתה מתחבר לחלוטין, אתה עושה את כל השטויות שיש בעולם. לכן צריך מגן לשמש הזאת. המגן הזה זה גילוי אלוקים. המגן הזה זה בעצם שאני לומד לפתח למידה, איך אני מביא את האור הזה כלפי המציאות, איך אני לא נשרף, איך אני לא שורף. אני בעצם יכול למצוא את עצמי שנים מחפש את הנקודה שנקראת שמש בתוכי. זה גילוי מאוד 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 עמוק. זה גילוי הוויה שבתוכי. זה בעצם לגלות שאתה אור, שאת אור. זה גילוי מאוד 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 חשוב. אבל בעצם יש אחרי זה עוד מסע, לגלות גילוי שנקרא אלוקים. אלוקים זה בעצם גילוי שלומד לעבוד עם הכדור אש הזאת. הוא המגן שלך. אם אני מגיע בעצם חשוף לגמרי למפגשים חברתיים, לגמרי לגמרי לכל מיני מצבים, אז אין לי הגנות לשמש שלי.
אני ישר נפגע, או שאני ישר פוגע. יש שם בעצם כאב שאני לא מצליח לרפא אותו, כשאין לי גילוי אלוקים. כי שמש הוא מגן. מה? כי שמש הוא מגן, השם אלוקים, חן וכבוד, ייתן השם. לא ימנע טוב, לא הולכים לתמים. כן. חן וכבוד. נכון. אז מובא ככה בבית יעקב, הבן של עמי השילוח, הבית יעקב, הוא מביא משהו נפלא מאוד. הוא אומר שחן, חן זה מלשון מתנת חינם. לכל אחד פה יש את החן שלו. חן זה משהו שאתה לא עובד עליו. זה משהו שהבורא נטע בתוכך, בתוכך חן. ממש ככה. אין לך בן אדם שאין לו חן. אבל מה? יש לך בן אדם שהוא לא יודע לכבד את החן שלו. כן. זה פלא גדול, זה עמוק מאוד. זה עמוק מאוד. זה עמוק מאוד. זה שיש לך חן, זה מדהים. זה ודאי. זה שיש לך חן, זה ודאי. השאלה אם אתה יודע לכבד את החן שלך, או שאתה פשוט רומס עליו, רומס אותו כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. כי כשאני בעצם משריש את עצמי במקומות שהם לא מתואמים עם החן שלי, עם נקודת החן העמוקה, אני לא מכבד אותם. אני לא מכבד את החן הזה, אני לא משריש אותו. עיקר מה שצריך להשתרש, זה החן שלך, החן שלך. חן זה ראשי תיבות חוכמת נסתר. זה בעצם החוכמת הנסתר של האישיות שלך. זה פלא גדול, זה משהו שאתה לא עובד עליו, והוא שם. כשבן אדם מתחיל ליצור קשר עם החן שלו, אז הוא נהיה בן אדם עם חן. שלום עליכם. אז יש לי בעצם שתי מסעות. יש לי מסע אחד שהוא בעצם לגלות את זה שיש לי, יש בתוכי חן. יש לי עוד פעולה אחת, להתחיל לכבד את החן הזה. זה מרומז בפסוק ויחנו ויסעו, שמובא בפרשת מטות, מטות מסעי, סליחה, מסעי. ויחנו ויסעו. יש בעצם פעולה שבני ישראל חונים, ויש להם פעולה שהם נוסעים. כשהם חונים, זה בעצם ברגע שהם עוצרים במדבר, בני ישראל שהיו במדבר, הם היו, מה שהם עשו 40 שנה, הם עסקו בלחנות ולסוע, לחנות ולסוע. כן, זה גם פעולה שעושים אותה בתל אביב הרבה. ויחנו ויסעו. כן, פלא גדול. אני יודע מה השיעורים שלי בשמיים, מה? כן, בדיוק. בדיוק. זו תנועה שהיא בעצם, היא עוד לפני ההשרשה, כי בעצם אומרת, אני קודם כל מתחבר לחן העמוק שיש בי, אני קולט אותו שיש לי פה איזה מקום מסוים, ויחנו, אני מתחבר לנקודת החן שלי. ונוסעים. נכון. לפרק את הכל. לפרק משכן, לפרק אוהלים. הם לא ידעו, בעצם 40 שנה זה היה זמן שאנשים בסוף 40 שנה יצאו עם גבות מרוטות ושערות ככה והעיניים כזה, די, די. הם היו מגיעים למקום, אומרים, וואו, זה נראה מקום לגמרי, לפחות איזה 30 שנה לשבת פה. יום אחרי זה הענן קם, אומרים, לא. לא, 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 לא. על פי השם יחנו ועל פי השם יסעו. פלא גדול. עבודת הרפאיה מטורפת במשך 40 שנה, שכל פעם שהענן היה קם, אז הם אמרו, אני בטוח שהם אומרים, לא, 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 לא. בטוח, בטוח שזאת המילה שהייתה עולה, לפחות לחלק מהם, אם לא לכולם. 40 שנה. פלא גדול. נכון, לנטוע את עצמם בארץ ישראל, את צודקת, יפה מאוד. את צודקת מאוד. בעצם זה יפה מה שאת אומרת, שבעצם הסיבה לנדודים במדבר היה כי לא היו כלים להשרשה נכונה. השרשה הנכונה היא בעצם גורמת לי להחליט להשריש את החן שלי. זה הדבר היותר מפחיד שאני יכול לעשות. זה להאמין כל כך באישיות שלי,
שאני אוכל להתפרנס עם החן הזה, שאני אוכל ללמוד עם החן הזה, שאני אוכל להתחתן עם החן הזה, שאני אוכל להיות בבית עם החן הזה, בעצם להיות עם חברים עם החן הזה. בעצם המקום הזה הוא נקרא ויחנו ויסעו, עד שהם הגיעו אל ארץ מושבותם, אל ארץ אחוזתם, אל הפירות אשר נשתבחה בהם ארץ ישראל. פלא גדול. זה פלא גדול, כי זה בעצם זה הנקודה שאתה, אם אתה רוצה באמת להשתבח במשהו, זה במקום שהצלחת למצוא שם גילוי של שמחה באישיות שלך. בצורה שהיא מושרשת. אז בעצם כדי להשתרש נכון, קודם כל, הכלל הראשון כדי להשתרש נכון, זה לעשות את זה כמה שיותר לאט, ולא כמה שיותר מהר. כמובן שיש יוצא מן הכלל למה שאני אומר, לפעמים צריך לעשות את זה כמה שיותר מהר, ולא כמה שיותר לאט. אבל נקרא לזה הכלל הראשון, כי הוא, על פי רוב, אני רוצה קודם כל להשתרש, ואני לא מוכן עדיין להיות בתהליך של ויחנו ויסעו, כי אני לא אחראי לזמן המדבר שיש לי. אני לא יכול להיות אחראי לזמן הזה. אני מקבל את הזמן הזה, ואחרי שאני מצליח להבין את המסר הנפלא שפיתחתי לעצמי, את הגילוי הזה שנקרא שמש, את הגילוי הזה שנקרא הוויה, את הגילוי הזה שנקרא חן, אחרי שהגילוי הזה יתפתח מאוד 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 מאוד, אז הוא יוכל לקבל את הגילוי שנקרא מגן, גילוי שנקרא אלוקים, גילוי שנקרא כבוד. האם אני בעצם מסכים לכבד את החן שיש בתוכי? זה פלא גדול הדבר הזה. זה פלא גדול. בעצם העבודה של ויחנו ויסעו, זה עבודה שמגלה לי דווקא מתוך מקומות שהם זמניים, אני לאט לאט לומד את האישיות שלי. אני יכול לחלוטין להתפספס שם. אם אני בציפייה להשתרשות, בציפייה להתקבעות, בציפייה בעצם להשרשה באותו זמן, אבל זאת לא הקריאה של המציאות. אז אני בעצם מנסה להוות את המציאות, העיקר כדי שאני אוכל להשתרש, כי כבר זהו, נקלטתי כבר באופן הכי טבעי. אוהב אותך, אחי. גם אותך אני אוהב. כל אחד בצורה שונה, אני לא עושה... איזה נשמה, אני אגיד לי, הרי, תשמח. גם איפה שאני אהיה בעזרת השם פעם באה, אנחנו בלי נדר, יהיה את המרק. יש, יש, יש. זה היה הדיבור שלי עם יערה, אחרי שהחלטנו שאנחנו עוזבים, אמרתי, זה כל כך מצער אותי. אמרה, אני אכין את המרק, אני אביא אותו. אמרתי, טוב, את יודעת מה? בלי נדר, אבל, בלי נדר. כן, להקות שורש, כן, בדיוק. ירקות שורש, גדול. ירקות שורש, גדול. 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 פלא גדול. כי בעצם יש לי תקופות ארוכות במהלך החיים שבהם הציווי העמוק שלי הוא בכלל לא להשריש, הוא בכלל לא להשתרש כרגע. כשאני לא מבין את הדבר הזה, אז אני כועס על עצמי, למה אתה לא משתרש? למה אתה לא משתרש? למה אתה לא משתרש? הסיבה שאני לא משתרש, כי כרגע אני בלמידה עמוקה, שלום עליכם. עליכם השלום. אני בלמידה עמוקה של האישיות שלי, של החן הזה. העמוק שהבורא נטע בתוכי. יש לך פה מקום, רבי שלומי, אם אתה רוצה. אם אתה מעיז. המקום הזה בעצם הוא מקום שהוא לוקח הרבה זמן אם אני לא מוכן לקבל אותו. והוא לוקח פחות זמן אם אני כן מוכן לקבל אותו. ככל שאני מוכן לקבל את המציאות שאני מזהה שהיא כרגע לא תקופת השרשה, אלא תקופת חניה מסע, חניה מסע, אז אני יכול יותר לאפשר לעצמי... זה לא נוח, אה? כן. נכון, לא חשבתי את זה, סליחה. הנה, יש פה מקום. הנה, זה טוב. איזה יופי. יש, הנה, איזה כיף. איזה כיף. תענוג. תכף.
אז כשאני בעצם לומד את המקום לחנות בצורה שהיא חונה, אני בעצם מבין שכרגע עוד לא, זה לא מקום להשתרשות בו, אז אני בעצם לא נמצא בכלל בתוך הציפייה, אלא אני נמצא בציפייה כרגע של למידה את נקודת החן העמוקה שיש בתוכי. ברגע שאני מבין את הדבר הזה, אז כל הגישה שלי לאותו מקום היא גישה יותר נעימה. אני מאמין שהתרגול הזה של 40 שנה, באיזשהו שלב, לאלה הצעירים שהיו מתחת לגיל 20, ככה הביאו שם בפסוקים של התורה, שהם בעצם זכו להיכנס לארץ ישראל, הם הצליחו לתרגל את זה שבמהלך הזמן הזה, הם פיתחו גמישות יותר מחוברת בנפש, להצליח להיפרד ממקומות ולהתחבר לעצמם. ויחנו ויסעו. אני מאמין שלקראת סוף 40 שנה, זה היה נהיה להם משנה לשנה יותר ויותר קל לעשות את העבודה הזאת, הבלתי נסבלת שנקראת ויחנו ויסעו. פלא גדול. גם הנביאים היו הרבה פעמים נודדים בלהקות, בשבטים, ביחידים. היה להם בעצם מציאות שהם היו ויחנו ויסעו. הבעל שם טוב מביא על זה, יש לו איזו אמירה כזאת מאוד מאוד נוקבת, הוא אומר, עם האמת הולכים. זאת אומרת, בן אדם שיש לו אמת, בדרך כלל הוא עוזב מקומות תוך תקופה מסוימת. כן, דיבור של הבעל שם טוב, דיבור לא פשוט, שאומר, עם האמת הולכים, אין מה לעשות. לא ברור אם הוא אומר את זה כביקורת על האמת, או ביקורת על המציאות, אבל או פשוט כתיאור אובייקטיבי למה שקורה כשבן אדם מחובר לאמת שלו. עם האמת הולכים. בעצם כשאני מנסה להתחבר לנקודת האמת, אז אני מזהה שההשרשה הזאת היא צריכה להיות השרשה מחוברת. יש מחלוקת עם הבורא ברא קודם כל את האור ואז את העולם, או קודם ברא את העולם ואז ברא את האור. מחלוקת. דעה אחת אומרת שהוא ברא קודם את האור ואחרי זה את העולם, דעה אחת אומרת שהוא ברא קודם את העולם ואז את האור. בעצם המחלוקת הזאת גם מגלה לי את הסוד איך אני בונה השרשות למציאות. האם בעצם קודם אני מחפש את האדמה ואז אני מתחיל לחפש אליה את האור שיתאים בתוך האדמה הזאת, או שקודם אני מתחיל לחפש את האור הפנימי והאור הזה ינחה אותי למצוא את האדמה שלי. פלא גדול, פלא גדול. אחד הרמזים לדבר הזה הוא בחיבור בין איש ואישה, שפעם היו בעצם עוברים תהליך של אירוסים ואחרי שנה היו מתחתנים. למה זה היה לוקח תהליך של שנה? כי הוא היה הולך לבית של ההורים שלו, היא לבית של ההורים שלה, ו הוא היה בונה את הבית, היא הייתה מכינה את ההכנות שלה, והיו נפגשים אחרי שנה. ושואלים למה בעצם הוא לא עשה את זה קודם. זאת אומרת, תבנה את הבית, תפגוש מישהי ותתחתן איתה. ואחד מהתשובות זה שהוא לא יודע איזה בית זה יהיה עד שהוא לא יפגוש אותה. פלא גדול. זה עמוק. זה עמוק מאוד. כי בעצם זה לא העניין שימצוא כלי. זה לא הנקודה של להשתרש. הנקודה זה להשתרש נכון, למצוא כלי שמתאים לאור שלי. להשתרש נכון זה בעצם אומר שלא היציבות היא תכריע לי את החיים שלי, אלא החיים שלי, הם יבחרו באיזה קרקע יציבה הם הולכים להיות. שזה היפוך לדבר. לפי השיטה הזאת, האור קודם לכלי. האור מגיע לפני הכלי, והאור מלמד אותי איזה השרשה אני מחפש. ככל שאני מתחבר לנקודת האור שלי, נקודת השמש, נקודת הוויה, נקודת החן שיש בתוכי, תהיה לי בהירות מאוד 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 עמוקה. קודם כל, מתי לחנות ומתי לנסוע. לחנות זה כשאני מחפש עדיין נקודות חן, מה שנקרא. ונסיעה זה כשאני מבין שאני יכול להמשיך הלאה. קיבלתי את המתנה שיש לי מהמקום הזה, למדתי את הלימוד שיש לי מהמקום הזה, ואני יכול להמשיך הלאה. אם אני מתרגל את התרגול הזה נכון, ואני מרפא את חרדת מצרים,
שבעצם אומרת לי, קודם כל, תשריש כמה שיותר, כמה שיותר יציבות, כמה שיותר קרקע, כמה שיותר אדמה. אני מרפא את החרדה הזאת, אז אני יכול להגיע לארץ ישראל. ולהגיע לארץ ישראל, יש שם פירות שנשתבחה בהם הארץ. השבח של הפירות האלה שנשתבחה בהם הארץ, שלום עליכם, זה זכות. זכות. הפירות שנשתבחה בהם הארץ, זה בעצם פירות שמגלות לי איזה חיוך עמוק לחיבור העמוק ביני לבין האדמה. זה הפירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל. יעקב אבינו אומר לילדים שלו, קחו לכם מזמרת הארץ. זמרת הארץ זה בעצם זמרה, רבי נחמן מסביר שזמר זה בעצם עבודה של להוריד חלקים מיותרים, אז מלשון מזמרה. פלא גדול. זה בעצם העבודה הפנימית שאתה עושה עם הארץ שלך. קחו לכם מזמרת הארץ, זה בעצם התוצאה של העבודה שלי ביני לבין האדמה. זה מה שאני יכול לקחת, זה מה שיש לי להביא לבן אדם. זה נקרא חן וכבוד. האם אתה מכבד את החן שיש לך? האם את מכבדת את החן שיש לך? זה מתנה מאוד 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 עמוקה, שאני מעיז לכבד את החן שהבורא נטע בתוכי, שאני מבין שהבורא נטע בתוכי כדור של שמש, כדור של אש, ואני לומד להגן עליו, כי שמש הוא מגן. אני חייב ללמוד להגן על השמש שלי, כי אם אני לא אגן עליה, אני יכול לכבות אותה. זה כל כך עצוב לראות שמש כבויה. כל כך כואב לראות שמש כבויה. אני ניגש אל השמש הזאת ואני שואל אותה, איך נכבט? היא אומרת, עשיתי להשתרש בתוך האדמה. וזה לא עשה לי טוב. אמר לי חבר, ניסיתי לגמור את השס, והשס גמר אותי. הוא ניסה להשתרש בתוך עולם התורה, והוא עוד לא הצליח לגלות בעצם את החיבור בינו, בין התורה לבין האור שלו. פלא גדול. בכל דבר ודבר שאני פוגש בחיים, יש לי את הפיתוי להשתרש. כשאני מרפא את הפיתוי להשתרש, על ידי חנייה, נסיעה, חנייה, נסיעה, אז אני יכול להתחיל לאחוז. זה נקרא ארץ אחוזתכם. לכל אחד מאיתנו יש במהות סיבה טובה להשתרש. הנשמה שלי כן מבקשת להשתרש, היא כן מבקשת להתחבר. זה דבר מדהים כשאני עושה את זה מתוך מקום שהוא באמת נסיעה עמוקה. כתוב שבבית המקדש, שזה המקום הכי משתרש בעולם, בית קבע כזה, אז בתוך הלב שלו, בנקודה העמוקה ביותר, היה את הארון, והיו שם בעצם שתי מוטות מחוברים לארון שבו היו הלוחות. יש מצווה מהתורה שאסור לנתק את המוטות האלה מהארון. המצווה הזאת מרמזת בעצם על זה שהארון הזה תמיד צריך להיות מוכן למסע. בקודש הקודשים, המקום הכי עמוק בבית המקדש, עומק, עומק, עומק העומקים, אתה אומר, מה יש שם? יש שם יציבות? לא הנשמה. יש שם חיפוש. יש שם חיפוש. אם החיפוש שלי הוא עקבי, אז זה מתחיל להיות גם יציב. זה מתחיל להיות ממש סיפור יציב, הסיפור הזה. אם אני בוחר בעצם אדמה שבה אני אוכל להשתרש, זאת לא אדמה מתה. זאת אדמה שבהם, כמה שאני גדל כלפי חוץ, אני אגדל עם השורשים שלי כלפי פנים. שלום עליכם. כמה שאני גדל כלפי חוץ, אני אגדל עם השורשים שלי כלפי פנים. אני אשתרש. השורשים שלי הם חיים. הם מלאים בחיים. הם מלאים באור, מלאים בטוב. זה פלא גדול. כן. את אומרת שורשים כמו חיפוש שורשים, שורשים קדמוניים כאלה, את מתכוונת. יפה, יפה.
יפה מה שאת אומרת. אני אגיד למיקרופון מה שאת אומרת, כדי שישמעו בלוויין. זה שבעצם יש מציאות של שורשים, שאני מכה שורשים כרגע בהווה, אבל יש שורשים קדומים. זה נכון. יש שורש קדום. אבל השורש הקדום, כדי למצוא אותו, אני צריך להתחבר נכון להשרשה שבי. זה אותו מסע. אני צריך לעבור בעצם מסע דרך המדבר, דרך מקום שאני לא, אני כרגע במקום שהוא לא נכון להיות מושרש שם. אני במקום שהוא כרגע בין לבין, גם אם הבין לבין הזה הוא יהיה 10 שנים. אבל אני לא משתרש כדי לשמור בעצם על המקום הזה, מאפשר כרגע את המסע שאני מזהה שאני בו. זאת אומרת, כשאני בתקופות של נסיעה, זה בעצם תקופות, האריז"ל קורא לזה עיבור, תהליכים שיש לי בהם עיבור. אני בעצם כרגע עובר משהו פנימי בתוך המקום הזה. אני בלמידה מאוד מאוד עמוקה, אבל אני עוד לא לגמרי נולדתי במקום הזה. מבחינה, וזה יכול להיות בדברים מסוימים, זה ככה. אני מזהה שיש עבודה נחמדה, באמת, עבודה טובה. אנשים מתייחסים אליי מאוד יפה. אין שם מריבות, אני מתייחס אליהם מאוד יפה. אבל זה עוד לא הנקודה שלי. אני יודע שיש לי שם איזה משהו לאסוף, יש לי איזה מתנה לקבל, אבל זה עוד לא הנקודה שלי. זה עוד לא הנקודה שלי, אני עדיין מחפש את הנקודה שלי. זה לגיטימי, זה אפילו מחויב. אבל אם אני לא אמודע לדבר הזה, אני אגיד, וואלה, מה הבעיה? מתייחסים אל היפה, וסך הכל אנשים נחמדים, ואני לא רב שם עם אף אחד, אז בוא נשאר פה לנצח. איך אני עושה את זה? ואז אני נהיה המנכ״ל של החברה הזאת, שהייתה בעצם אמורה להיות חלק ממסע במדבר. זה, תחשבו איזה דבר זה, אם היו מקימים שם פתאום כל מיני משרדים בתוך המדבר שם, ומתחילים בעצם להתקבע שם בתוך המדבר, ומפספסים את האדמה של ארץ ישראל, שזה בעצם נקודה של רצון לארץ שלי. כשאני קודם כל מוריד את הפאניקה הזאת מלהתחבר, ואני מתחיל להחזיר לעצמי את העבודה שלי שיתנחה אותי, שזה להתחבר לנקודת החן שלי, ולהבין שכשאני מתחבר לחן שלי, זו תקופה שאין לי עליה שליטה כמה זמן היא תהיה, אבל אם אני אעשה את העבודה הזאת נכון, אז היא תתחיל להנחות אותי בצורה נכונה. זאת אומרת, יהיה לי שם עבודה שאני תקופה מסוימת בהתחברות, ותקופה מסוימת בנסיעה, חניה נסיעה. ככל שאני אתחבר לזה נכון, אני גם אגיע לארץ אחוזתי, למקום שבהם היציבות והשמחה הם לא סותרים אחד את השני. שבעצם המסע של היציבות הזה הוא חלק בלתי נפרד ממסע השמחה שלי. זה עמוק מאוד. אשתי סיפרה לי סיפור נפלא על רבי נפתלי מרופשיץ. איזה שמות. רבי נפתלי מרופשיץ, הוא נולד ביום שהבעל שם טוב הקדוש נפטר. הוא היה תלמיד של החוזה מלובלין. והוא ביקש שיכתבו לו על המצבה, פה נפטר רבי נפתלי מרופשיץ, שהיה לו לבושים, ידע ללבוש לבושים של שמחה, של ניגון, של ריקוד ושל בדיחות. כך הוא אמר על עצמו. הוא ידע לספר בדיחות. פלא גדול. פעם אחת בעירה שלו ברופשיץ, אנשים היו מאוד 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 יושבים מבחינה כלכלית חזק, אנשים מאוד יציבים כלכלית, היו בונים בתים גדולים, והיו להם יערות, וסביב הבתים היו חצרות גדולים, והיה שם שומרים שהיו מסתובבים בלילה, כדי שלא יגנבו אנשים מהבתים הגדולים שלהם. יום אחד רבי נפתלי מרופשיץ, הוא הולך לטייל ביער. הולך, חוזר. מסתכל, רואה שם איזה שומר אחד, גם כן. הולך, חוזר. שומר עושה את העבודה שלו. רבי נפתלי
מסתובב שם גם. ניגש אל השומר, אומר לו, תגיד. סביב מה אתה מסתובב? אומר לו, שלום עליך רבי. אני אשאל אותך, אולי תגיד לי אתה סביב מה אתה מסתובב. שמע את זה רבי נפתלי וניבל. לקח את הדיבור שלו ישר לתוך הלב. אמר לו, שמע, אחי, שברת אותי. אומר לו, מה אמרתי? שברת אותי לגמרי. אומר, סליחה, לא התכוונתי לשבור אותך. אומר, שאלת אותי סביבה, אני מסתובב, אני רוצה להגיד לך, אני עוד לא סגור על זה, אבל אני עובד על זה. אני עוד לא סגור סביבה, אני מסתובב, אבל אני בדרך לשמה. אומר, אתה סגור סביבה, אתה מסתובב, אה? אומר לו, סגור לגמרי. אומר לו, אני לא. אולי תרצה להיות המשמש שלי? שאל אותו רבי נפתלי. שברתי את מייל. אמר לו, בשמחה, אבל מה צריך לעשות בשביל להיות המשמש שלך? הוא אומר לו, אני פשוט צריך אותך, אם זה בסדר, כדי שתזכיר לי. שתזכיר לי בעצם שאני מתישהו כן צריך לדעת למה אני מסתובב. שזה הכיוון שלי. פלא גדול. זה סיפורים של שאשתי אוספת לי. אני מבקש מחילה. ככה הם נגמרים. יש דברים שבעצם הם יכולים להיות נורא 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 ברורים. לפעמים אנחנו מזלזלים במסעות עמוקים, אבל מסע, כשאני עושה אותו נכון, אף אחד לא יכול להגיד לי אם הוא מריחת זמן או שזה הדבר. הכי חשוב שיכולתי לעשות כרגע בתקופה הזאת של החיים שלי. יש איזה פחד עמוק שהוא מקונן, שהוא אומר בעצם, תקשיב נשמה, אתה לא יכול למרוח את כל החיים שלך. על החיפוש הזה. אתה לא יכול להיות ביחנו ואיסאו ויחנו ואיסאו. ואז אני מסתכל ואני אומר, רגע, אבל לא אפשרתי את היחנו ואיסאו הזה עוד אפשרות, לא, עוד לא הסכמתי בעצם להיות שם. אני בעצם מגלה שהמון המון המון מהאנרגיה שלי על הזמן הולכת על רגשי אשמה עמוקים, על זה שאני עוד לא מכה שורשים, שאני עוד לא משריש את עצמי. האכזבה הזאת העמוקה מעצמי יכולה ליצור לי או בעצם להשריש את עצמי בכוח, או פשוט לכעוס על עצמי, ולכעוס על עצמי, ולכעוס על עצמי. יש לנו תפילה גדולה להיות שמה, להיות שם בקשר עם הענן, ולראות שכשהענן עולה, אז אני מבין שאני עדיין בתהליך, אני עדיין בתהליך של עיבור, אני עדיין בתהליך פנימי, יש לי פה עדיין למידה שאימוד את כדור האש שנמצא בתוכי. וכשאני אמצא את כדור האש הזה בתוכי, ואני לאט לאט אלמד להשריש אותו נכון, אז פירות חדשים יצמחו מהאישיות שלי. כנפי רוח, יש לך כנפי, לא טוב אחי, רוח,
כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בם, פן יכחשו בך. דרוש אותם, דרוש בן אדם, וימצאו לך מיד בת אדם. עלי למעלה עלי, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי. את עובר אותן. עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי. כי כוח אז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחשי בם, פן יכחשו בך. דרשי אותם, דרשי בת אדם, תולי לראות אותך, ימצאו לך מיד בת אדם. עלי למעלה עלי, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי. כוח אז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחשי בם, פן יכחשו בך. דרשי אותם, דרשי בת אדם, וימצאו לך מיד. עכשיו אוהב אותך אחי. בן אדם, עלה למעלה, עלה. היה טוב אחי, היה טוב נשמה. עלה בן אדם, עלה למעלה, עלה. היה טוב. בן אדם, עלה למעלה, עלה למעלה, עלה בן אדם, עלה למעלה, עלה. כוח אז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, לטוב, כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בם, פן יכחשו בך. דרוש אותם, דרוש בן אדם, וימצאו לך מיד בת אדם. עלי למעלה עלי, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי. כוח אז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחשי בם, פן יכחשו בך. דרשי אותם, דרשי בת אדם, וימצאו לך מיד
לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בם, פן יכחשו בך. אוהב אותך דני. יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בם, פן יכחשו בך. דרוש אותם, דרוש בן אדם, וימצאו מיד. דרוש אותם, דרוש בן אדם, ימצאו לך מיד. תודה רבה. כן אחי.